אתה עובר את זה? לא נראה לך. אם אני אומר דאצ'ה דאסטר עבר? אבל לא יודע, לא מכיר דאצ'ה. טריוס עבר? אין לו הילוך כוח, אין לו חוכמה כמו שלך, יאללה בוא. חבר'ה, לעודד עם טעם אין שום בעיה. הוא עובר כמו חלק, הוא בא לפה לקבל ביטחון עצמי, הנה הצופים. הצופים והצופות, צ'רלי, קצ'רלי. הסוזוקי לא רואה את זה ממטר. תקשיב, מה, עוד פעם, אז הרגשה. עם הרגשה אין לי מה לעשות, רק עוד ועוד ועוד ניסיון טל. אנחנו ניקח אותו לעלייה גדולה, נראה אותו. אנחנו ניקח אותו לעלייה גדולה. ניקח אותו לעלייה הגדולה של הרקסטונים, אז נראה אותך. אתה לא ראית את הזווית שלך. ראיתי אותך פה. היה קטע שהוא מתנדנד. אני לא בטוח שאני רוצה לראות את הסרטונים. אני לא בטוח שאני רוצה לראות את הסרטונים. חבר'ה, עכשיו שקט. שקט, רק אחד מכוון. בוא אליי. בוא אליי. תתחיל ימינה, תתחיל ימינה. תחס פה על העץ. תתחיל ימינה. קדימה, קדימה, קדימה. יפה. כמו שאתה, תתחיל שמאלה אליי. כל הכבוד למיגון של גטוס, אליי שמאלה, שמאלה אליי. זהו, קדימה. תתחיל לרדת. יופי, לאט לאט, תרד, לאט לאט, תרד. תרד לאט לאט, תרד לאט לאט, יופי, יורד, יורד, יורד. מעולה. כמו שאתה, תן לראות את האבנים, שנייה. אף אחד לא מגיב. קצת ימינה. אתה לא יכול להוריד אוויר יותר מזה, אתה באוויר ממש מינימלי. תתחיל לטפס, תן לראות, רק לראות, תביא גישה, רגע, רגע, אין לך בעיה, סע? מעולה, אליי, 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 ואופיל, לא חצור. אתה גולש אליי, לאט לאט, אליי. טוסיק עובר, עוד גגל עובר, עוד אליי. כמו שאתה, בול, אתה רכב צר מהפג'רויים, כמו שאתה. עלה, עלה, עלה. קצת ימינה, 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 אתה צריך לטפס גובה. אתה ממש נוגע כבר. יופי, תעלה. תעלה, עולה, תעלה מעלה. יפה, אליי, אליי לשיפוע, אליי, לא לפחד, אליי. אליי, עוד אליי, עוד אליי, לתוך השיפוע. נכנסים תמיד לתוך השיפוע. איזה יופי. צמד למעלה, סעד שלום, הפתחות בפנים.